גדול. הפעם הוא לא יוותר על הזריקה, הפעם הוא תופר את זה, פול סטול. וזה היה כאן הזדמנות היום להעניש את חולצן. פבו יחזור לשחק אצל גרינברג, סטול תוקף את הרו שלא יכול לשמור אותו, ושם עליו את השתיים. בן משה, סטול חופשי, סטול מוריד כדרור, מריץ זריקה, תופר. זה חשוב מאוד לאשדוד, יאו עלה גבוה מדי, ואלכס התחייב, אז פי.ג'יי קליין עבר בקו. סטול לוקח, יש לו, פול סטול יודע לגמור משחקים. סטול. נותנים לו את החדירה. איזה טאץ', איזה טאץ', דניאל, אנחנו ראינו מהזווית שלנו. תודה עומרי. הרוש עכשיו, זריקה לא לעניין, אליהו לריבאונד, פול סטול, אף קדימה, פול סטול לוקח את השלשה, פול סטול מחסל את חולון, שלא שזו בעיה שהייתה לו בכל אורך הקריירה, עכשיו הוא לוקח עוד שלשה, פול סטול, 21 נקודות, צליפה חמישית משמונה ניסיונות.